מצוות עשה על כל איש מישראל ללמוד תורה הלכה למעשה כפי כוחו, ועל ידי זה יוכל גם כן לקיים המצוות כהלכתן ולשמור עצמו מכל איסורי תורה. וכמו שנאמר בתורה, ולימדתם אותם ושמרתם לעשותם, כמו שאמרו רבותינו, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. לפיכך כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני בין עשיר, בין שלם בגופו בין בעל איסורים, בין בחור בין זקן גדול שתשש כוחו, ואפילו היה עני המתפרנס מן הצדקה ומחזר על הפתחים, ואפילו בעל אישה ובנים שחייב לפרנסם, חייב לקבוע לו זמן ללמוד תורה ביום ובלילה, שנאמר לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. ועד מתי חייב אדם ללמוד תורה? עד יום מותו, שנאמר רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, וכל זמן שלא יעסוק בתורה הוא שוכח, ואין דברי תורה מתקיימים במי שמרפא עצמו עליהן, ולא תימצא תורה אצל אלה שלומדים מתוך עידון ואכילה ושתייה, אלא במי שממית עצמו על התורה. הוא מצער גופו תמיד, ולא ייתן שינה לעיניו ולאפאפיו תנומה, כך אמרו חכמים דרך רמז. זאת התורה אדם כי ימות באוהל, שאין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו באוהלי החכמים. וכן אמר שלמה בחוכמתו, התרפית ביום צרה, צר כוחך. ועוד אמר, אף חוכמתי עמדה לי, תורה שלמדתי באף היא שעמדה לי. וכך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ובתורה אתה עמל. כל השוכח דבר מתלמודו, הרי זה מתחייב בנפשו. וכל זה לא נאמר אלא ביושב ועוסק בדברים בטלים, ואינו חוזר על תלמודו. אבל אם אכל זיתים וכיוצא באלו הדברים המביאים לידי שכחה, אין בזה איסור תורה. יש רואים שמה שמו חז"ל, כל השוכח דבר מתלמודו, הרי זה מתחייב בנפשו, לא נאמר אלא בזמן הראשונים שלמדו בעל פה. אבל לאחר שנכתב השס, לא שייך דין זה, ויש חולקים. חייב אדם לשלש את לימודו בכל יום, שליש בתורה שבכתב, דהיינו תנ"ך, ושליש במשנה, ושליש בתלמוד. כיצד? הרי שהיה עוסק במלאכתו לפרנסת בני ביתו 3 שעות ביום, ונשארו לו 9 שעות, יעסוק ב3 שעות מהן במקרא, וב3 שעות במשנה, וב3 שעות בתלמוד ופוסקים. להבין ולהורות הלכה למעשה, וללמוד דבר מדוח דבר, לעסוק ישמעתתה אליבא דהלכתה. באמת דברים אמורים בתחילת לימודו של האדם, אבל כשיגדל בתורה, יפנה כל ימיו לעסק התלמוד והפוסקים בלבד, לפי רוחב ליבו, בישוב דעתו, לעסוק ישמעתתה אליבא דהלכתה, עד שידע האח עיקר המצוות והאח יוצא האסור והמותר, ולדמות דבר לדבר ולהבין ולהורות הלכה למעשה. ובעיתים מזומנות יקרא בתורה שבכתב ובמשניות, כדי שלא ישכח דבר מדיני התורה. כל הדין הזה שאמרנו שצריך לשלש לימודו למקרא ולמשנה ולתלמוד, היינו בתלמידי חכמים שיש להם פנאי ולומדים כל היום 9 שעות ויותר, ואינם טרודים לפסוק הלכה לרבים, שאז ישלשו לימודם כאמור. אבל בעלי בתים שאין להם פנאי ללמוד יותר משעתיים-3 בכל יום, לא ילמדו אלא דיני התורה הלכה למעשה מתוך השולחן ערוך ונושאי כליו שמפיהם אנו חיים. שזהו שורש ועיקר הלימוד בתורתנו הקדושה, לדעת מה יעשה ישראל. ואינם יוצאים כלל ידי חובת מצוות תלמוד תורה בלימוד המשנה והגמרא, כי אין למדים הלכה מפני תלמוד. וכן מה שאמרו, כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא, היינו הלכות פסוקות
ולכן בעלי בתים כאלה ילמדו עם תלמיד חכם מובהק בשולחן ארוך ואחרונים, לדעת מה יעשה ישראל שהוא עיקר הלימוד שמביא לידי מעשה. אבל הלומדים דף יומי בלבד מהתלמוד שלנו אינם יוצאים בזה ידי חובת מצוות תלמוד תורה, שהרי כתב הגאון רבנו מהרי בן מיגש, שאין בימינו מי שיוכל לפסוק הלכה מפי התלמוד, אלא רק על פי פסקי הגאונים ואותם המדמים בנפשם להורות מחוזק עיונם בתלמוד, ראוי למונעם מזה, שאין בזמננו מי שהוא ראוי לכך. עיין שם, אולם מי שיש לו 4 שעות ביום או יותר ללמוד, יקבע 3 שעות מהן בלימוד ההלכה, והשאר ללימוד הגמרא והראשונים כאשר תשיג ידו. מי שהיה משתתף באופן קבוע מדי יום ביומו בשיעור תלמוד במסגרת לימוד הדף היומי, וברצונו להשתתף בשיעור הלכות בשולחן ארוך ואחרונים, הנמסר מפי תלמיד חכם, מורה הוראה, במקום השיעור של הדף היומי. אין מנהגו הראשון נחשב עליו כנדר, ורשאי להפסיק מלימוד הדף היומי אף בלי התרת נדרים, וילמד בקביעות הלכה למעשה. ועד רבה, אם באותה שעה שלומד דף היומי יש במקום אחר לימוד בהלכה מפי מורה הבקי בהלכה, יש להעדיף לימוד ההלכה על לימוד הדף היומי, שהיא בבחינת מעלין בקודש, כדי שיבין וישכיל לדעת דיני האסור והמותר להלכה ולמעשה, ולא ייכשל חס ושלום באיסור חילול שבת או באיסור ברכה לבטלה וכיוצא בזה, ושגגת תלמוד עולה זדון וירא שמיים יוצא ידי שניהם, שאם אפשר לו ללמוד כל יום גם הדף היומי וגם לימוד ההלכה, הוא משכיל על דבר ימצא טוב. מכל מקום, ראו נכון וראוי ללמוד מפקידה לפקידה בספרי מוסר ואגדה שמביאים לידי יראת שמיים, ובוודאי שאין לומר דברי אגדה נראים כתמוהים בעיני המוני העם ועמי הארץ ותלמידים קטנים. מה טוב לקרוא בכל יום חוק לישראל, וכבר תקנו חז"ל לקרות בכל יום פרשת התמיד ופרק איזה ומקומן וברייתא דרבי ישמעאל, כדי שיחשב ללימוד מקרא משנה וגמרא, ולכן תלמיד חכם שתורתו אומנותו אינו חייב בקריאת חוק לישראל, ויוצא ידי חובת השילוש בסדר תפילתו. ומכל מקום, טוב ונכון שגם בן ישיבה יקבע לימוד בחוק לישראל. עיקר מצוות לימוד התורה אינו בגרסה בלא הבנה כלל, אלא מצוות תלמוד תורה הוא בלימוד עם הבנת העניין, ולא די בהבנת פירוש התיבות, וכל שכן בגרסה באלמה, ומכאן תשובה לאלו שיש להם סגולה לגמור כל השס לתוך תקופה קצרה בלי הבנה לעומק הדברים, וברור שהוא עיבוד זמן וביטול תורה. העיון בגמרא הוא בראשונים, בין בסדר נזיקין, בין בשער מקצועות התורה, הוא דבר נשגב ואין ערוך אליו. וזהו עיקר הלימוד, ללמוד בהבנה ועיון ולא בשטחיות. ואומנם על כל בן תורה ואברך לבחון את דרך לימודו, אם הוא מעיין בסברות ישרות או לא, ואם מכוון למרשה וכדומה, סימן שהוא לומד בעיון נכון, ועליו להתרחק מפלפולי סרק וחילוקים דחוקים הרחוקים מן האמת, אלא ייתן אל ליבו לעסוק כשמעתתה, ליבה דהלכתה, וללמוד בעיון ישר ונכון, ולהבטחת ההבנה האמיתית, יש ללמוד את המרשה, שיושר עיונו מבעית, מעט המחזיק את המרובה בהבנת הפשט, וללמוד את הראשונים על הסוגיה, ובדברי האחרונים כמו קצות החושן ודיישרן סמיכין אלוהי, ומה שנוגע לסוגיה אשר דבריהם נאמרים בטוב טעם ודעת, גם דברי המשנה למלך מחנה אפרים והשער המלך יהיו להם לעיניים להדריכה בחידושי התורה אשר יחדשו.
גם מי שאי אפשר לו ללמוד מרוב תרדתו בפרנסה, צריך להשתדל למצוא זמן פנוי לעסוק בהלכות ודיני התורה, ובפרט בשבתות וחגים, כדי לקיים בשיננתם לבניך. וכן ישתדל לשנות לפחות שתי הלכות בכל יום, כדי שיהיה בכלל מה שאמרו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. כל מי שאי אפשר לו ללמוד כראוי מפני רוב התרדות שיש לו, או מפני שאינו יודע ללמוד, יתרום בעין יפה למוסדות תורה והישיבות, או יחזיק בתלמיד חכם השקוד על לימודו, ואין נחשב לו כאילו עסק בעצמו בתורה. כמו שאמרו בבראשית רבה, שכן מצילו ביששכר וזבולון, שאז זבולון עוסק בפרקמטיה, הוא מביא סחורות בעוניות ומוכרם, ונותן ישכר כל צורכו כדי שיעסוק בתורה, שנאמר זבולון לחוף ימים ישכון, והוא לחוף עוניות וירקתו על צידון. ישכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים, אלו תלמידי ישכר היושבים לרגליו ללמוד תורה. לכן, שבא משה לברך את שבטי ישראל, הקדים ברכת זבולון לברכת ישכר, שנאמר, שמח זבולון בצאתך, וישכר באוהליך, שאלמלא זבולון לא היה יכול ישכר לעסוק בתורה. וזכה ישכר להעמיד 200 ראשי סנדראות, ועל זבולון נאמר, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכי המאושר, ואף על פי כן, אף המחזיק שהוא בבחינת זבולון לא יתבטל לגמרי מלימוד תורה, אלא יקבע זמן ללמוד הלכה, לדעת מה יעשה ישראל ולשמור השבת כלחתה, שאם לא ילמוד, האח יקיים. חכם הלומד תורה ומקבל מענק תמיכה קבוע כדי שאוכל ללמוד כל היום, אין לו לחשוש פן ינוקה לו מסחרו על ידי קבלת המענק והפרס, ואפילו אם חותם, אם הגביר תנאי ישכר וזבולון, אין לו לחשוש כלל פן ינוקה מסחרו על ידי כך, אלא יטול שכרו מושלם. ובכל אופן זה יותר טוב מאשר יתפרנס מהגיע כפו, ויצטרך להתבטל מלימודו כמה שעות, שבלימודו במשך כל שעות היום יש נחת להשם יתברך ביתר שאת וביתר עוז. אין לאדם ללמוד כי אם במקרא ומשנה ובתלמוד והפוסקים בלבד, ולא בלימוד שאר חוכמות כגון פילוסופיה וכיוצא בזה, כמו ששנינו במסכת פאה, אוכל פירותיהן בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא, ותלמוד תורה כנגד כולם, ובזה יזכה לחיי העולם הזה והעולם הבא, ולא תמצא יראת שמיים וזריזות וטהרה וקדושה וענווה אמיתית, אלא באלו השוקדים על תלמודם במשנה ובתלמוד ובפוסקים, ורק באקראי יש מתירים לקרוא בספרי חוכמות הטבע ובשאר חוכמות, ובלבד שלא יהיה בהם דברי מינות. ומי שאינו מאמין בתורה שבעל פה, שהיא המשנה והתלמוד, הרי הוא אפיקורוס, והוציא עצמו מכלל ישראל. אולם באקראי מותר לקרוא בספרי חוכמות הטבע ובשאר חוכמות, ובלבד שלא יהיה בהם שום דברי כפירה ומינות. עיקר גדול מיסודות האמונה, שאין העולם עומד אלא על לימוד התורה, וכן אמרו בנדרים, גדול תורה, גדולה תורה שלמלא התורה לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, היא התורה שנאמר בה בהגית בו יומה ולילה, כן? אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, ומצוות תלמוד תורה שכולה כנגד כל המצוות כולן, וככתוב כי טובה חוכמה מפנינים וכל חפצים לא ישבו בה, שאפילו חפצי שמיים אינם שווים כמו התורה, כדעית בירושלמי. בשלושה כתרים נכתרו ישראל, כתר תורה, וכתר כהונה, וכתר מלכות. כתר כהונה זכה בו אהרון וזרעו אחריו, שנאמר, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. כתר מלכות זכה בו דוד וזרעו אחריו, שנאמר, זרעו לעולם יהיה וכסאו כשמש נגדי,
כהירח איקון עולם. כתר תורה הרי מונח ועומד ומוכן לכל ישראל, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ונאמר מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. כל מי שירצה ליטול יבוא ויטול. שמה תאמר אותם כתרים גדולים יותר מכתר תורה, הרי נאמר בי מלאכים ימלוכו, ברוזנים יחוקקו צדק, בי שרים ישורו, הלמדת שכתר תורה גדול מכולם. אמרו חז"ל, אפילו ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ, שנאמר יקרה היא מפנינים, מפניים כתיב, מכהן גדול מפניים כתיב, מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. נער שסיים את לימודיו בבית ספר יסודי, יש לו להמשיך ללמוד בישיבה קדושה, אשר בה כל הזמן מוקדש ללימוד התורה בלבד, ולהעדיף זאת על פני לימוד בישיבה תיכונית. ואף מי שלא ניחון בכישרון מיוחד, עדיף יותר שילמוד בישיבה קדושה על טהרת הקודש, מאשר בישיבה תיכונית, ועל ידי ההתמדה בעסק התורה, יזכה להגיע לכתרה של תורה. אף מי שהוריו דורשים ממנו ללמוד בישיבה תיכונית, אינו חייב לשמוע בקולם, ויעדיף ללמוד בישיבה קדושה. חובה קדושה על כל תלמיד חכם ואברך ישיבה לקבוע זמן ללימוד הלכות פסוקות באורח חיים, וכן בהלכות נחוצות ביורה דעה, ולדעת מקור הדברים ושורשם על פי הנאמר בבית יוסף. ולא יתעסק אך ורק בפלפולים וכולה הוא תנועי, בנזיקין. בעיקר הלימוד הוא המביא לידי מעשה, ולימוד ההלכות יש להם מצוות קדימה בזמן הזה לכל המצוות שבתורה, כי מי הוא זה שיוכל לומר שלמד כבר את כל ההלכות על בוריין. אף על פי שערך לימוד הקבלה נשגב מאוד לראי השם ולחושבי שמו, ואין ערוך אליו מכל מקום, כל זה בתלמיד חכם אשר יראת השם היא אוצרו, וכבר מילא קרסו בשס ובפוסקים, בעיון זך וטהור, לעסוק כשמעתתה ליבה דילחתה, ובקי בהלכות הנהוגות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ולא טוב עושים אותם דרשנים הדורשים ברבים בסוד השם יתברך. ויש שם אנשים שאינם מגונים להבין את הדברים על בוריין, שלא ייתכן שאדם שלא למד כל הצורך בשס או בפוסקים, ואינו בקי בכל הדינים, שילך לגדולות ממנו. וגם מי שזכה ועוסק בתורת הנסתר, לאחר שנעשה בקי בכל השס כולו, לא ישיח דעתו מלימוד השס והפוסקים. ובוודאי שמי שאינו נשוי או שאינו למעלה מ-20 שנה, שאסור לו ללמוד תורת הנסתר כלל. מי שהגיע לכלל לימוד תורת הנסתר, צריך שידע באופן הברור שהמלמד הוא תלמיד חכם, מקובל, הבקי בהקדמות אמיתיות של תורת הנסתר, וירא שמיים מרבים, ובלעדי זאת יצא שכרו בהפסדו, כי בנקל עלול לקצץ בנטיות חס ושלום. ולפיכך, מי שנתפרסם שהוקם בארץ מכון להפצת תורת הקבלה, ובראשו עומדים אנשים שאינם מוזקים לראי השם וגדולי תורה, וקוראים לעצמם קבליסטים, שומר נפשו הרחק מהם, בפרט אם הם אינם מוזקים כראי השם וחרדים לדבר השם, ובפרט לפי מה שנמסר שלומדים שם בחורים ובתולות יחדיו מכל הגילאים, והוא חילול השם נורא, ומצווה רבה לפרסם הדבר ולמנוע רגלם מנתיבתם. אסור מצד ההלכה למורים של בתי הספר להשתמש בנשק השביטה לשם העלאת שכרם, שיש בזה ביטול תורה לתלמידים, שכיוון שאין השביטה על פת לחם, אין הצדקה לבטל תורה בשל כך. ובפרט בזמן הזה, שהשביטה תביא בהכרח להידרדרות התלמידים, לפיכך חובה קדושה על כל המורים יראי השם החרדים לדבר השם להתקומם כאיש אחד נגד שביטה כזאת הנוגדת את דעת התורה וההלכה, ויאבקו לשיפור מעמדם ושכרם בדרכים אחרות. ואם בכל זאת פרצה שביטה בבית הספר ולא יוכלו להפר אותה, עליהם לעשות מאמץ לאסוף התלמידים לבתי כנסת
וללמדם דעת ומוסר ויראת השם, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. כל מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, או שקרא בשנה ופירש להבלי העולם והניח תלמודו וזנחו, הרי זה בכלל כדבר השם בזה. בתחילת דינו של אדם על תלמוד תורה, בכל בית שאין דברי תורה נשפעים או בלילה, אש אוכלתו. וכל המבטל את התורה מאושר, סופו לבטלה מעוני. וכמפורש בתורה, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה, ובטוב לבב מרוב כל, ועבדת את אויביך, וכל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר, שנאמר, למען ענותיך ולמען נסותיך, להטיבך באחריתך. מצוות תלמוד תורה, שיהיה עוסק בתורה לשמה, שעוסק מפני אהבת השם יתברך, שציוונו על כך. ועוסק בתורה לשמה, שכרו הרבה מאוד, שהוא מגן על כל העולם כולו בתורתו. וכן אמרו שם שהוא משים שלום בפמליה של מעלה ובפמליה של מטה, שנאמר, או יחזק במעוזי, יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. וכאילו בנה פלטרין של מעלה ושל מטה, שנאמר, ועשים דבריי בפיך ובצל ידי כסיתיך לנטוע שמיים וליסוד ארץ. הוא מקרב את הגאולה לישראל, שנאמר, ולאמור לציון עמי אתה. וכן שנינו רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, וכל העוסק בתורה כדי לקבל שכר בעולם הבא, או כדי שלא תגיע לו פורענות, הרי זה עוסק בתורה שלא לשמה. ואף על פי כן אמרו חכמים, לעולם יעסוק האדם בתורה, אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. לפיכך אל למנע אדם את עצמו מלעסוק בתורה, אפילו עם כוונתו שיקראו רבי, או למטרת עושר וכבוד, או לקנות לו שם, שסופו לבוא לידי לשמה. וכשמלמדים את הקטנים ואת הנשים ואת כלל עמי הארץ, אין מלמדים אותם אלא לעבוד את השם מראה וכדי לקבל שכר, עד שדרבה דעתם והתחכמו חוכמה יתרה, ואז מגלים להם רע זה מעט מעט, ומרגילים אותם לעניין זה בנחת, עד שיסיגו וידעו ויעבדו מאהבה. הלומד שס ופוסקים ושמח מלימודו, מקיים בזה עיקר מצוות תלמוד תורה, ורק הלומד לתענוג בלבד נחשב שלא לשמה, וגם בזה מתוך שלא לשמה יבוא לשמה ונוטל שכר על כך. העוסק בתורה או במצוות, ואחרים מכבדים אותו בשביל תורתו או בשביל מעשיו הטובים, אף על פי שגם מחשבתו הייתה על כך, אינו נענש. ויש לו על כל פנים קצת מצווה. ואם לומד תורה הוא מכוון להנהת עושר וכבוד, וחושב גם לקיים מצוות תלמוד תורה, להבין ולהורות ולקיים המצוות, אין בזה שום איסור לכל הדעות. ואף העוסק בתורה שלא לשמה יש לו מצווה בעצם הלימוד, אבל הלומד תורה ואינו מקיים מצוות כלל, נוח לו שלא יצא לאוויר העולם כלל. המחבר ספר הוא מערב במחשבתו גם לגדל את שמו ואת כבודו, ואינו עובר משום דברים שבעל פה, אי אתה רשאי לכותבם, שאין זה אלא אסמכתה, ומתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. מותר ללמוד תורה ולהכין מחקר תלמודי בכתב, ואף שמכוון גם לקבלת פרס כספי, או לקבלת תואר כבוד, נוסף על כוונתו לקיים מצוות תלמוד תורה, ומתוך שלא לשמה יבוא לשמה, וכן מותר לכתוב ולשלוח ספר וחידושי תורה למוסדות המעניקים פרס למצטיינים, וכל שכן אם עוסקן כדי שאוכל להדפיס את חיבורו על ידי המענק שיקבל, שבוודאי רשאי לעשות כן לכתחילה, ועוסק בתורה לשמה, אשריו בעולם הזה וטוב לו לעולם הבא. אף על פי שהותר ללמוד תורה שלא לשמה, שסופו בא לידי לשמה. בכל מקום הלומד תורה לא מאהבה ולא מיראה, אלא לקנטר את חבריו ולהוסיף על חטאתו פשע, שאף על פי שיודע שעובר על דברי תורה אינו מונע תאוות ליבו, עליו אמרו שהעוסק בתורה שלא לשמה נוח לו שלא נברא, ותורתו נעשית לו סם המוות,
אבל הלומד למטרת כבוד או לשאיפת עושר וכיוצא בזה, הוא בכלל היתר לעסוק שלא לשמה, שסופו בא לשמה. אף על פי שמצווה ללמוד תורה ביום ובלילה, כמו שנאמר, והגית פה יומם ולילה, מכל מקום אין אדם לומד רוב חוכמתו אלא בלילה. כך אמרו חכמים, אין רינה של תורה אלא בלילה, שנאמר, קומי רוני בלילה לראש השמורות. וכן אמרו חכמים, כל העוסק בתורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו ביום, שנאמר, יומה מצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עימי. מה טעם יומה מצווה אדוני חסדו, משום שבלילה שירו עימי. לפיכך, הרוצה לזכות בכתרה של תורה, ייזהר מאוד בכל אלותיו, ולא יאבד אפילו אחד מהם באכילה, בשתייה, בשינה, בשיחה, וכיוצא בהן, אלא בתלמוד תורה וחוכמה. וכן אמרו, לא עברי סיהרה אלא לגרסה, ואפילו בלילות הקצרים של תמוז, יש ללמוד מעט כמיטב יכולתו, ומליל ט"ו באב, ואילך יוסיף הלימודו מעט מעט, וכמו ששנינו, ודלה מוסיף יסיף, וכן אמרו שמשנה זו היא מיום ט"ו באב ואילך. אשרי מי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו, גדל בשם טוב ונפטר בשם טוב מן העולם. ועליו נאמר, טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. מותר לבן ישיבה לחתום על טופס הדחייה משירות סדיר בצה"ל, אף על פי שכתוב בטופס זה שתורתו אומנותו, ובין חכמים ובין תלמידים שלא הגיעו עדיין לדין תלמיד חכם, כולם בכלל תורתם אומנותם, שגדר דורתו אומנותו הוא, שתורתו קבע ומלאכתו ארעי לפרנסתו. אין ישנים בבית המדרש, לא שנת קבע ולא שנת ארעי, וכל המתנמנה בבית המדרש תורתו נעשית קרעים קרעים, שנאמר, וקרעים תלביש נומה. אין מסיחין בבית המדרש אלא בדברי תורה, שקדושת בית המדרש חמורה יותר מקדושת בית הכנסת. ואפילו מי שנתעטש אין אומרים לו רפואה בבית המדרש, ויש אומרים שבזמן הזה שאין נזהרים כל כך בשיחה בבית המדרש, אומרים רפואה. ונכון להחמיר, וצריך להיזהר שלא לדבר דברים בטלים, בפרט בשעת הלימוד, כי המפסיק בשעת הלימוד לשיחה בטלה מאכילין אותו גחלי רתמים, שנאמר, הכותפים מלוח על השיח ושורש רתמים לחמם. טוב לנהוג תענית דיבור בשעת הלימוד, שלא לבוא לידי דיבור של דברים בטלים, ואומנם אין לעשות תענית דיבור ולקרוא כל יום תהילים, באופן שיכול ללמוד גמרא עם מפרשיה או לימוד ההלכה במקורותיה בבית יוסף, שולחן ערוך ונושא כליו ואחרונים בעיון. ברית קרותה, שכל הקובע תלמודו בבית הכנסת או בבית המדרש, לא במהרה שוכח. וכל היגיע ועמל בתלמודו בצנאה מחכים, שנאמר, ועת צנועים חוכמה, וכל המשמיע קולו בשעת תלמודו, תלמודו מתקיים בידו, אבל הקורא בלחש, וכל שכן בהירור, במהרה שוכח. ומכל מקום, הלומד תורה על ידי הרעור בדברי תורה או בכתיבה דברי תורה, מקיים מצוות והגית בו יומם ולילה, והמעיין בהרעור בדברי תורה בעומק עיון לעמוד על האמת, נחשב גם כן לעמל התורה, ואין הכרח שייתן בקולו כל עוז. בתלמוד אמרו על הפסוק, חרב על עבדים ונועלו, חרב על שונאיהם של תלמידי חכמים שעוסקים בתורה בד בבד ביחידות בלי חברותה, ונועלו שמתפשים וכו'. וכתבו המפרשים שבזמן הזה שלומדים מן הספרים, שפיר דמי והגאון יעבץ בהקדמה לסידורו כתב, שבארץ ישראל שהאווירה מחכים, שפיר דמי. כל המלמד תורה בעולם הזה זוכה ומלמדה לעולם הבא, שנאמר, הוא מרוע גם הוא יורה, וכל הלומד תורה ומלמדה עליו נאמר, בתורת חסד הלשונה, זה הלומד תורה ומלמדה לאחרים, בשכרו הרבה מאוד, בזכות הרבים תלוי בו, אוכל מפורותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. תלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות, ואף על פי כן אמרו חכמים, לא עיקר המדרש, אלא המעשה. ולכן,
אם היה לפניו עשיית מצווה בתלמוד תורה, ואי אפשר למצווה לעשות על ידי אחרים, כגון מצוות המוטלות על גופו, כלולב ושופר, קריאת שמע ותפילה, המצווה קודמת לתלמוד תורה. ואפילו התחיל כבר לעסוק בתורה ואינו נפטר מהמצוות. ואף על פי שהעוסק במצווה פטור מן המצווה, לא נאמר כלל זה לעניין תלמוד תורה, שכל עיקרה לצורך מעשה המצוות, ולכן יעשה המצווה, ואחר כך יחזור מיד לתלמודו. אם הייתה מצווה שאפשר לעשותה על ידי אחרים, תלמוד תורה קודם למצווה. ואפילו מצוות כיבוד אב ואם, שהיא מצווה גדולה שהוקש כבודם לכבוד המקום, תלמוד תורה קודמת אליה. ולכן אם אבי מצווה שלא ייסע לעיר אחרת ללמוד שם, והבן מקווה שבעיר אחרת יצליח יותר בלימודו, אינו צריך לשמוע לאביו. וגדולה מזה, וגדולה תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות, ורצונם לומר, שיותר יהיה זכות למי שזכה לעסוק בתורה ולא בא לידי הצלת נפשות, ממי שבא לידי לידו הצלת נפשות, והוא צריך לבטל תורתו ולעסוק בפיקוח נפש. מבטלים תורה להכנסת קלה ולהוצאת המת, שגם מצוות אלו חשובים כמו אי אפשר לעשותם על ידי אחרים, כל שצריך להרבות בכבודו של המת, אם הוא תלמיד חכם, דתני ומתני, ואין חייבים בזה אלא אם היה נפטר מורה הוראות לרבים. בדברי הלכה למעשה שאז צריכים לבטל מלימודם וללוות את הנפטר. תלמיד חכם השוקד על לימודו יכול להימנע מללכת לסעודת ברית מילה, בסעודת נישואין ואירוסין, על מנת שישב ועסוק בתורה בהתמדה, ולא מבעיה אם התחיל בלימודו שאין צריך להפסיק אלא אף לכתחילה, רשאי ללמוד ולא ללכת לסעודת מצווה. ומכל שכן לתלמיד חכם שמברר הלכה למעשה שאין לך מידה טובה הימנה, ולא שייך בחיי גבנה להכלילו בכלל מה שאמרו חז"ל, שבעה מנודים לשמיים חס ושלום, ומכל מקום, אם רואה שבהליכתו לשם יוכל לזכותם על ידי אמירת דברי תורה, וגם על ידי נוכחותו ימנעו מהוללות וליצנות, כדאי הוא לבטל מלימודו ללכת לשם, ובמקום שאין איש, משתדל להיות איש, וזכות הרבים תלוי בו. תלמיד חכם השוקד על לימודו שהוא מועל, והזמינו לערוך ברית מילה, אין ראוי לו להימנע מלמול מטעם של ביטול תורה, אף על פי שיש מועל אחר, שמצוות ברית מילה ביסודה גדולה יותר מתלמוד תורה. וכן הוא הדין לסנדק, שאין ראוי להתחמק מליישב סנדק אם מכבדים אותו. ואם הוא אדם גדול שמברר הלכה לרבים, מותר לו להתחמק מכל זה, וכל שכן שאין ראוי להתבטל מהלימוד לצורך נסיעה לקברות צדיקים. אנשים פטורות ממצוות תלמוד תורה, שנאמר, ולימדתם אותם את בניכם ולא את בנותיכם, ואף על פי כן חייבות ללמוד הדינים השייכים להן, שאם לא תדענה הלכות נידה וטבילה, והלכות שבת, והלכות ברכות, והלכות איסור ויתר מליחה, ובשר וחלב וכיוצא בזה, איך יוכלו לקיימן ולהישמר בהן? ומטעם זה אנשים מברכות בכל יום ברכות התורה, ואומרות אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה, וכמו שנפסק בשולחן ערוך ובמגן אברהם שם, ומכל מקום אישה שלמדה תורה, אפילו בשאר מצוות, שאינן שייכות לה, יש לה שכר, אלא שאין שכרה כשכר האיש שלומד, כי גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. ומכל מקום ציוו חז"ל שלא ילמד אדם את ביתו תורה שבעל פה, ואמרו כל המלמד את ביתו תורה כאילו לימדת תפלות דבר עבירה, מפני שרוב האנשים אין דעתן מכוונת להתלמד בעומק העיון ומוציאות דברי תורה לדברי הווי לפי עניות דעתן. באמת דברים אמורים בתורה שבעל פה, אבל תורה שבכתב תנ"ך לא ילמד אותה לכתחילה, ואם לימדה אינו כמלמדה תפלות. כל מקום בזמננו יש להתר לכתחילה ללמד הבנות תורה שבכתב, והסברה מלאה עם מוסרי חז"ל שבתורה שבעל פה וכיוצא בזה, וכמו שמצאנו בפרשת הקהל שכתוב בה הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, שהמלך היה קורא ספר משנה תורה באוזניהם, ודווקא פירושי המקראות בעומק והבנה אסור לכתחילה.
אישה שמגדלת בניה לתורה ומחנכת אותם ללמוד תורה ומעודדת את בעלה ללמוד תורה, שכרה הרבה מאוד, שהיא חולקת שכר עמהם, כמו שאמרו, דפלגן בהדי הוא חולקת איתם. וכן אמרו, גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים, שנאמר, נשים שעננות קומנה, שמען הקולי בנות בוטחות האזנה אמרתי. ואחי אמרי לרב לרבי חייא. ואחי אמר לרב לרבי חייא, הנה נשה במען זכיין, ביקורי ביניו לבי כנשתה, ובאתנוי גבריו ברבנן, ונטרין לגבריו עד דעתו מבי רבנן, שנותנות רשות לבעליהן ללכת לבית המדרש, ואף ללמוד תורה בעיר אחרת, ומחכה להם שיחזרו. וכן אמרו ביומה, כן ייתן לידידו שינה. אמר רבי יצחק, אלו נשותיהם של תלמידי חכמים שמנדדות שינה בעולם הזה וזוכות לחיי העולם הבא. מצוות עשה ללמד את בנו תורה, שנאמר, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם, וכן חייב ללמד את בן בנו, שנאמר, והודעתם לבניך ולבני בניך. וכן מצווה על כל חכם מישראל ללמד תורה לתלמידים, שנאמר, ושיננתם לבניך, ואמרו בספרי לבניך אלו תלמידיך, שכן אתה מוצא בכל מקום שהתלמידים נקראים בנים, שנאמר, ויצאו בני הנביאים מכאן לתלמידים שנקראים בנים. והרב קרוי אב, כמו שאמר אלישע, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, והמלמד את בן חברות תורה זוכה ויושב בישיבה של מעלה, וכל המלמד את בן עם הארץ תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה ומבטלה בשבילו, שנאמר, ואם תוציא יקר מזולל כפי תהיה. ובגמרא סנהדרין אמרו, כל המלמד את בן חברות תורה כאילו עשאו. חייב אדם לחנך את בניו לתלמוד תורה משחר נעוריהם, כמו שנאמר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לאסור ממנה. ולכן מי שיתחיל התינוק לדבר על אביו ללמדו פסוק, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ופסוק שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואחר כך מלמדו פסוקים פסוקים מכל התנ"ך. וירגיל אותו מילדותו לברך ברכות הנהנים או ברכת אשר יצר, ולענות אמן על כל הברכות ששומע, ולא יניח אותן, ולא יניח אותו לישון עד שיקרא קריאת שמע לפני שישן, עד שיהיה כבן שש, שאז מוליכו אצל מלמד תינוקות. וכן חייב ללמד את בן בנו, שנאמר, והודעתם לבניך ולבני בניך. וכן מצווה על כל חכם ישראל ללמד לתלמידים תורה, שגם הם נקראים בנים. חייבים להושיב מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, ללמד תורה לתינוקות של בית רבן, שעליהם העולם עומד, שאין העולם מתקיים אלא בזכות הבל פיהם של תינוקות של בית רבן, שהוא הבל שאין בו חטא. בכל עיר שאין שם תלמוד תורה שלומדים בו תינוקות של בית רבן, מחרימים את אנשי העיר עד שיושיבו מלמדי תינוקות בתלמודי תורה. ואין מבטלים התינוקות של בית רבן מלימודם אפילו לבניין בית המקדש, ומכניסים את התינוקות להתלמד בתלמוד תורה כשהתינוק כבן 6 כבן 7, לפי כוח הבן ומבנה גופו ובריאותו. ופחות מבן 6 אין מכניסים אותו ללמוד, ואין לבטל התינוקות של בית רבן מלימודם כלל, חוץ מערבי שבתות וימים טובים בסוף הימים. וכן בימים טובים אין ללמדם, ורשאי המלמד להקות ברצועה קטנה ילד שובב שמפריע את הלימודים, להטיל עליו אימה, לבל ישוב עוד לכסלה. אבל לא יכיר בחימה שפוכה מחמת מכת אויב, מכת אכזרי, שאין הכוונה אלא לחנכו כראוי. לפיכך, אין ראוי למנות מלמד תינוקות אלא ירא שמיים, היודע לחנך וללמד כראוי. אם היה צריך ללמוד ויש לו בן ללמד, ואין ידו משגת להספיק לשניהם, אם שניהם שווים הוא קודם לבנו. ואם לא נבון ומשכיל, מה שילמד יותר ממנו בנו קודם, ואף על פי כן לא יבטל הוא. אין לבטל תינוקות של בית רבן מהתורה ואפילו לבניין בית המקדש. והמלמד תינוקות צריך להיות ירא השם,
ומהיר לקרוא ולדקדק שיעשה מלאכתו באמונה. אשרי אדם המחנך את בניו לתורה וליראת השם טהורה, ועושה כמיטב יכולתו לחנכם בישיבות, וכל הזכויות שעושה הבן במשך חייו, הוא וזרעו וזרע זרעו, הכל נזקפים לזכותו של האב הזה, כי ברא מזכה אבא, וזכות הרבים תלוי בו. אשרי שזה ילד, אשרי שזה גידל, ועליו נאמר ישראל אשר בך את פער. מנהל בית ספר דתי שקיבל הוראה מהרשות העירונית שלא לקבל יותר ממספר מסוים של תלמידים לבית ספרו, למרות שביכולתו לקלוט מעבר למספר זה, אין לו להישמע להוראות אלה ואסור לו לדחות שום תלמיד שרוצה להתקבל בבית הספר עד קצה היכולת של הקליטה בתלמוד תורה, וכל המונה הלכה מפי תלמיד כאילו גוזלו מנחלת אבותיו. מלמד התינוקות צריך שיהיה ירא שמיים, מהיר לקרות ולדקדק במקרא, ועושה מלאכת השם באמונה, לחנך תלמידיו לתורה וליראת השם טהורה, וידע שאין העולם מתקיים אלא בזכות הבל פיהם של תינוקות של בית רבן, ואין מבטלים תינוקות של בית רבן מלימודם, אפילו לבניין בית המקדש, ואסור למלמד תינוקות להתענות תעניות שאינן חובה, כי בזה הוא ממעט ממלאכת שמיים. ואפילו תענית שנוהגים להתענות ביום תקודת השנה הירצייט, שלהורים לא יתענה כדי שלא יתרשל בלימוד התינוקות, וכן יזהר שלא יישאר ער בלילה עד השעות המאוחרות שבגלל זה תכבד עליו מלאכת השם. וכל מלמד שמניח תלמידיו וירצה, או שמתרשל בלימודם עליו נאמר, הוא עושה מלאכת השם רמייה. אם רואה אביו של התינוק, כשהמלמד תינוקות מתרשל במלאכת השם, ואינו מתנהג כשורה להשגיח על תלמידיו וללמדם כראוי, יוצאים משם את בנו, והולכנו אצל מלמד אחר, שהוא מהיר ממנו במקרא ובדקדוק, ולא יתנהג ברחמנות על המלמד בשביל פרנסתו, כי על ידי כך לא ילמד בנו כראוי, ונמצא הוא חוטא לאלוקים. אפילו אם יש כאן מלמד שמלמד תינוקות, הוא בא אחר טוב ממנו שמהיר ללמוד לקרות בדקדוק, מסלקים את הראשון מפני השני, ועל המלמד להשגיח על חניכיו, לשומרם מכל מעשה כיעור, והשגיח היטב עליהם כשהולכים לבית הכיסא, כי ייתן ליבו שלא יתייחדו עמהם אנשים שאינם מגונים, ויהיה מחננו קדוש וטהור. נכון שהמלמד ילמד התלמידים מספר שעות גם בשבת, אך לא ילמדם דברים שעדיין לא למדו כלל, אלא חוזר על מה שלימדם שיהיו שגורים בפיהם. ואם הם מוכשרים וראויים לכך, ילמדם המקרא עם פירוש רש"י על התורה, וימשוך לבבם במוסר השכל, לחזקם באהבת התורה, ולעודדם ביראת שמיים, ויסביר להם אמונתנו בשכר ועונש, כפי אשר ישיג שכלם. מגילת שיר השירים מקודש קודשים, וכל העולם כולו לא היה כדאי כיום שניתן בו שיר השירים. לכן אין לתרגם מגילת שיר השירים ללשון לועזית או ללשון ערבית, שאז נראית חס ושלום כשירי אגבים, וכן אסור לתרגם את הזוהר הקדוש והדרה ללשון לועזית או ערבית מהטעם הנ"ל. ואפילו סתם אגדות הש"ס עיקר המכוון שבהם הוא פנימיות, מאוד מאוד עמקו מחשבות רבותינו בהם, ויש אגדות שאי אפשר להבינן כלל כי אם על דרך הסוד, ולכן אסור לתרגם את אגדות הש"ס ללשון לועזית או ערבית. אסור ללמד תורה לגוי, בין תורה שבכתב בין תורה שבעל פה, וגם לדבר עמו בדברי תורה אסור, וכל שכן שאסור לכתוב לדיני התורה ומצוותיה, וכן אסור למכור לגוי ספרי קודש כמו תנ"ך וכדומה, ואפילו אם יש גוי אחר שילמדו תורה, מכל מקום ליהודי אסור ללמד, שנאמר מגיד דבריו ליעקב, ואין חילוק בזה בין גוי גדול לגוי קטן, שקטן תמסברילה ומסבר, אף על פי שאינו בגיל י"ג שנה דינו כגדול. ורק בפחות מכן מותר ללמדו תורה, ואסור לענות לו על שאלות דתיות, אולם אם מקשה ומטמיע על דת ישראל מותר להקעות את שיניו ולהשיב לו מלחמה שערה.
וכדי שלא יהיה חילול השם. וכמו שכתוב, ודם מה שתשיב לאפיקורוס עקום, הוא מותר ללמד גוי עברית בדקדוק, וכן דיני שבע מצוות בני נוח אף בזמן הזה, וכן גוי הבא להתגייר מותר ללמדו עיקרי התורה והמצוות, ואפילו ללמדו בכתב מותר. כיתת לימוד שיש בה תלמידים יהודים וגויים ביחד, מותר למורה ללמד את התלמידים תנ"ך, או תלמוד והלכה, שמפני דרכי שלום אי אפשר להוציאה מהכיתה בעת מסירת השיעור. מכל שכן שמותר למסור דברי תורה והלכה ברדיו, ואף על פי שיכול להיות שיש מאזינים לא יהודים המתאים אוזן קשבת לדבריו, וכן עיקר. אף על פי שבוודאי שאין ללמוד תורה בגילוי ראש, בכל מקום אין זה מעיקר הדין, אך יש להיזהר בזה מאוד, ואפילו כשלומד לבד בחדרו. אסור ללמוד תורה מפי חכם שאינו הגון במעשיו, שנאמר כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. אם הרב דומה למלאך אדוני צבאות, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו, לא יבקשו תורה מפיו, ולכן אסור למנות מגיד שיעור בהלכה או בהגדה, אדם אשר לא אשר לימד תורה במשך שנים רבות בבית מדרש לרבנים קונסרבטיביים או רפורמים חס ושלום, שאפילו אם האיש הזה שומר תורה מצוות כדת, בהולכו ללמד תורה לסטודנטים אשר ברובם מכשילים את הרבים ומחתיאים אותם, בשמשם דוגמה רעה בכל הליכותיהם ומחבלים כרם השם צבקות, הוראה חזקת עירת שמיים שלו, ואינו ראוי ללמד תורה ברבים ולבשר צדק בקהל רב. אסור ללמד תורה לתלמידיו שידוע שאינו הגון במעשיו. כן, אסור ללמד תורה לתלמיד שידוע שאינו הגון במעשיו. אמרו חכמים, כל השונה לתלמיד שאינו הגון, כאילו זורק אבן למרקוליס, שנאמר, כי צרור אבן במרגמה, כן נוטל לכסיל כבוד. ואין כבוד אל התורה שנאמר, כבוד חכמים הנחלו. וכן אמרו, כל השונה לתלמיד שאינו הגון נופל בגיהנם, אלא אם היה התלמיד הולך בדרך לא טובה, מחזירים אותה למוטב, ומנהיגים אותו בדרך ישרה, ואחר כך מכניסים אותו לבית המדרש, ומלמדים אותו תורה. אבל סתם אדם הוא בחזקת קשרות, הוא מצווה ללמדו תורה, שעל ידי כך יתחזק ביראת השם, ויהיה צדיק וישר, ואף אם הוא אינו הגון במעשיו, אם יש לתלות שהוא כתינוק שנשבע בין הגויים, מצווה לקרבו לצור מחצבתו ולחזקו בתורת השם, שהמאור שבה יחזירו למוטב משב ורפא לו. ראוי ונכון לשנן לשון הקודש גם לתושבי חול, כדי שהתפילה והתלמוד תורה שבפיהם שבלשון הקודש יהיו מובנות היטב להם. ומצווה גוררת מצווה, שעל ידי כך יהיו מסוגלים לעלות לארץ ישראל, ולא יסבלו חבלי קליטה ויעשו הכל על פי הנחיית הרבנים ומורים ירא שמיים החרדים לדבר השם. אסור לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ בשביל ללמוד תורה ביציאה שלא על מנת לחזור לארץ. תלמיד חכם היודע בעצמו על דבר הלכה שהוא כן, והדבר ברור בעיניו בירור גמור ומוחלט, מותר לו לתלות שמועתו זו ששמע כן מרבו, אף בתלמיד גמור. אף על פי שלא שמע כן מרבו, כי איך ידי לקבלו מיני, ואף אם אומר זאת מסברתו, ואינו מפורש בשולחן ערוך, אבל אם יש לו ספק כלשהו קל שבקלים, אם כן הוא ההלכה, אסור לו לתלות הדבר ברבו, אף שכן נראה לו להלכה. הדבר פשוט הוא ברור שאין לרב מורה הוראה להתיר איסור כלשהו, כדי שלא יקשלו הרבים באיסור חמור יותר, ואפילו להתיר איסור דרבנן קל אינו מותר גם כשהוא נעשה להציל מאיסור גדול יותר. אבל אם אין הרב מתיר במפורש את האיסור הקטן, ורק אומר שהדבר השני הוא איסור חמור יותר, וזה איסור קל יותר, אין בזה איסור. תלמיד חכם שנפרד לכהן כרב מקום מסוים רשאי לפי הדין לעקור לעיר שנבחר בה, שכיוון שהחליט לצאת ממחנה קודשו, אינו חשיב עוסק במצווה, ואין בזה אין מעבירים על המצוות. יש נוהגים בכמה ערים בישראל שממנים מורה הוראה לאיסור ויתר, מלבד בית הדין ששופט בין איש לרעהו, ובין איש לאשתו. ויש לנוהגים כן סמך מרבותינו חכמי השס, שהנהיגו כן בעצמם.
בזמן הזה שהציבור משלמים את המס לכולי עלמא, אין התלמידי חכמים צריכים לפרוע את המס, ורק כשהמלך או באי כוחו גובים מכל אחד ואחד ובאים ונוטלים מהתלמידי חכמים, אין הציבור חייבים לפרוע להם מה שגבו, ואסור לפי ההלכה להטיל מס על תלמידי חכמים, גם על רווח שהשיג התלמיד חכם על ידי מסע ומתן והרוויח מעסקיו. ראוי ונכון שכל תלמיד חכם אשר חננו, השם, דעת וספרים שישתדל להועיל הרבים, לאסוף כאמיר גורנה ולזכות הרבים, ולהעלות חידושי תורתו על הכתב, לחוקקם על ספר כמו שרמזו, וקנה, וקנה לך חבר. וקנה צריך להגיד, וקנה לך חבר, ועל ידי כתיבתו יתעורר יותר לזכירת הדברים. אולם מצאנו כמה מחכמי ישראל שלא העלו חידושיהם על הכתב, והסתפקו רק במה שלימדו חוכמה ודעת בעל פה, אבל נכון יותר לכתוב את חידושיו שהם לדורי דורות, ומחבר שקיבל על עצמו תורך הכתיבה והדפסה, זכותו לאסור על אחרים הדפסת ספריו, שישורים של ידי כתיבתו, התורה נעשית שלו, מכל שכן שהוא אסור על פי חוק כלל עולמי, ובזה דינה דמלכותה דינה. בארץ ישראל לא נשמע כלל מנהג שנהגו בחול שלא ילמדו תורה בליל חג המולד של הנוצרים, ובכל הישיבות והכוללים שלנו לומדים תורה כרגיל אף בליל אדם, מבלי לחוש כלל למנהג זה. בעניין מצוות הקהל, גם בזמננו ראוי לעשות זכר למצוות הקהל, ודבר טוב הוא כי נספים שם כחמישה או שישה רבבות מישראל, ויש במעמד זה קידוש השם ברבים, ובפרט שנוהגים שאחרי שמסיימים את סדר היום מקבלים עליהם עול מלכות שמיים מפי רבבות אלפי ישראל, ברוך המקדש שמו ברבים, אך קריאת התורה יקראו בלי ברכה שאין ברכות מעכבות. אין ספק שאין לנו לזוז מכל מה שקבעו חז"ל במה שנוגע להלכה, כי רוח השם דיבר בם ומילתו הלשונם, אפילו בדברים שחכמי המדע והטבע חולקים עליהם, ולא נפנה אל רהבים ושתי חזב, ולא כמקצת מחכמי הדור אשר נטו קו לחוש לדברי חכמי המדע, ויש לדבר על ליבם ולעטות למוסר אוזנם לבל יסורו מדברי חזל, אפילו על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין. ברוך אדוני לעולם. Amen ve amen.